אז משה, אני מפנה אליך את השאלה האידיאולוגית-זהותית. אומרת, תהילה, צריך לעשות את זה בהדרגה, ואני חושב אולי אחרת, אולי האופי האכזרי, הבינארי של האירוע שתפס את כולנו בשמחת תורה, אמיתות שעליהם אנשים התבססו במשך עשורים, התנפצו באחת, זה לא היה תהליך הדרגתי, זה היה תהליך של שבר. והשאלה היא, האם בשבר הזה יש דרך מעשית, כמו שהילה אמרה, לקחת מי שהפגין בקפלן ולגרום לו להבין שהדרך הנכונה היא דווקא להצביע בן גביר. בן גביר כדוגמה, עם המורכבויות שלו, נשים אותן בצד כרגע. היא אמרה עוד משהו, הזנתי רוב קשב לדבריה, והיא בעניין הזה צדקה לגמרי, חבל לי שהיא כבר לא שומעת אותי, כי קודם קצת... היא שומעת אותך כמחוברת בווריד לערוץ טוב, כמו רוב אזרחי ישראל. כן, כל העולם. והאמת חייבת להיאמר. הדבר הזה שמכונה ימין, שאין לי מושג מה זה בכלל, מה מגדיר אותו. אני יהודי, אגב. אני הימנואידי, המזרחי, הגוש הזה, אני יהודי. זה הגוש הזה, אני קורא לזה הרוב היהודי. מעולם, והרוב היהודי הזה מעולם לא אמר מה כן. צדקה הילה לחלוטין. אמרנו למה לא שמאל, זה היה קל. גם אני הקמתי את זו ארצנו, נלחמתי בהסכמי אוסלו. מיד אחר כך הקמתי את מנהיגות יהודית, כבר ב-94. ואמרתי, אנחנו חייבים להתחיל להגיד מה כן. אני יודף את האשמה הזו מכל וכל. שמענו אותה הרבה פעמים, הימין לא אמר מה כן. אני רק רוצה להסביר את האשמה הזאת, אוקיי? הרוב היהודי מעולם לא פרט בפני הציבור את משנתו הגיאופוליטית בכל רובדי החיים במציאות. הוא כן? מתי? איפה? המון פעמים, בלי הפסקה. ואני אסביר לך איפה הטעות, מה הטעות האופטית שגורמת לאמירה שאתה אומר, לא רק להיות כל כך מסתברת, אלא גם זו אמירה שאני האמנתי בה הרבה מאוד פעמים. כשאתה מסתכל על המשנה המדינית של השמאל, קל מאוד להתבלבל ולהגיד, טוב, השמאל יציג תוכנית עבודה מדינית ברורה. אוסלו. אוסלו, רק יש בעיה. אוסלו נחתם, אוסלו לא קוים מעולם. הוא לא קוים, אתה יודע מה, בוא ניקח דוגמה קצת פחות טעונה רגשית כדי להסביר את הדבר הזה. החלטת החלוקה, כ"ט בנובמבר 47, לא רק אמרה תהיה מדינה יהודית לצד מדינה ערבית עם המפה המפורסמת. היה אמור לקום גוף פיקוח של האום, היה אמור לקום אזור כלכלי משותף, ועדת משנה של היהודים ושל הערבים, וכל מיני סיפורי סבתא שלא קרו. הייתה נקודת התחלה מסוימת, הגענו לאן שהגענו בהכרזת המדינה, 90% מהחלטת החלוקה לא קוימה בכלל. אותו דבר גם אוסלו, 90% מאוסלו על אף שנחתם לא קוים, אבל השמאל תמיד אמר, לשם אני רוצה שתי מדינות. הימין תמיד אמר, אני רוצה ארץ ישראל השלמה. תמיד אמר את זה. באמת? כן, תמיד אמר את זה. כן? כן, תמיד אמר את זה. תוכניות סיפוח של הכל? מדינה, מה עושים עם הערבים? יש מדינה פלסטינית עכשיו ביהודה ושומרון? תראה, זיו, אנחנו לא יכולים לטמון את הראש בחול. הימין אמר ארץ ישראל השלמה, ומעולם לא פרט את זה לתוכנית מעשית. שום דבר ממה שהשמאל פרט לא יושם באופן מעשי. לא, אבל השמאל לפחות פרט. השמאל לפחות ניסה. אוקיי? הנה, אתה בעצמך אמרת, נכון, הוא שם את התוכנית, מפורטת, מפות, הכל, הוא הציב יעד, חלוקת הארץ, נורמליזציה וכן הלאה, שם תוכנית, והתחיל ליישם אותה. אחר כך כל אחד מאשים את השני, למה לא? אלה האשימו כי רבין נרצח, ואלה האשימו כי זה לא היה מעשי, והימין, בזמן הזה הלך וכבש עוד גבעה ועוד גבעה, יישב יהודים במקומות ש2000 שנה לא ישבו בהם. גם השמאל כבש גבעות בעולם התרבות, ובהרבה מקומות אחרים, ובבתי המשפט. עזוב אותי כרגע מכיבושן של... לא, אני מדבר על הסוגיה המדינית, הסוגיות האלה חשובות. אני מדבר כרגע על לקחת את השאיפות היפות של הרוב היהודי, את הרצון שלו ליישב את ישראל השלמה, ולענות בכנות, להישיר מבט לבוחרים בבחירות. מה אני עושה עם מיליון ערבים פה ומיליון ערבים שם? מה אני עושה עם הלחץ האמריקאי לדוגמה? מה אני עושה בכלכלה? מה אני עושה בחינוך? במילים אחרות, אתה לוקח את כל השאלות שהשמאל שואל כדי להכשיל אותנו, ואומר לכו עכשיו תריבו מה התשובות. לא. זה לא השאלה, זה לא השאלה מה אני עושה עם מיליון ערבים פה ומיליון ערבים שם. אם אתה לא בא ואומר, השמאל רוצה להגיע למדינת כל אזרחיה, אני רוצה להגיע למדינה יהודית, מדינת כל אזרחיה, השמאל אומר 1, 2, 3, 4 ומיישם, מה זה אומר מדינה יהודית? נדה, אתה לא אומר כלום. לא אמרת כלום. לא אומר כלום, חוץ מחוק הרבנות הראשית לישראל, קיומה של הרבנות הראשית לישראל, איסורים חוקיים על נישואי תערובת במדינת ישראל. זה החוק שמקבל תוקף דמוקרטי. זה כבר דברים. לא, זה קורה היום. היום יש 120 חברי כנסת, הם יכולים מחר בבוקר לבטל את חוק שיפוט בתי דין רבניים ואת פקודת העדות הדתיות המרה, וכל בוקר מדינת ישראל מחליטה באופן דמוקרטי להיות מדינה יהודית.
זאת מדיניות הימין. עכשיו זה מכאיב לי, משה, שאתה עומד כאן עם הפיגורה שלך, ואומר אני לא יודע מה זה מדיניות ימין. יש הבדלים ביני לבין בן גביר, ויש הבדלים ביני לבין שלמה קרעי, ויש הבדלים ביני לבין הרבה מאוד אנשים שמגדירים את עצמם ימין, וכמו שאמרנו קודם, יש אנשים שמגדירים את עצמם ימין, ואני לא מוכן להגדיר אותם ימין. אבל התשובה, ההבחנה, נייר הלקמוס בשאלה מי הוא ימין, האם החזון שלך, החזון המדיני שלך, הוא מדינה יהודית אחת עם אזרחים ערבים או בלי אזרחים ערבים, או שצריכה להיות מדינה לאומנית פלסטינית בתוכנו. זאת ההבחנה, והשאלה איך מגיעים לשם, הזכרת קודם, אני מסיים את המשפט, השאלה איך מגיעים לשם כתובה בין דפיו של הספר של תומאס סואל, לימוד בין השקפות. קראת את הספר הזה? ספר מאוד חשוב, אחד החשובים שקראתי אי פעם. תומאס סואל אומר דבר נורא מעניין, שהוא הקו המנחה, הוא בכלל כלכלן אמריקאי, שייך לאסכולה הליברלית הקלאסית בכלכלה, והוא אומר את הדבר הבא, אני מסתכל על ימין ושמאל בעולם, התזה שלו בהקשר הזה היא לא כלכלית. הוא אומר, אני יכול לזהות את הימני, לזהות בין ימני לשמאלני, בתשובות שהוא נותן לשאלות מדיניות שונות. האם אני צריך להוריד מיסים, או שאני צריך להגדיל קצבאות? האם אני צריך לחזק את המשטרה, או להחליש את המשטרה? ככה אני יכול לזהות בין ימין לשמאל בכל העולם. אבל הוא אומר, הבחנה נורא מעניינת. הוא אומר, אני יכול לזהות אותם לא רק לפי התשובות שנותנים לשאלות, אלא גם לפי הדרכים שבהם הם בוחרים להגשים את הדרך. עכשיו, אחד האניגמות שאנחנו בתור ימנים מתמודדים איתם, זה שלמה השמאל כל כך חזק בתרבות ובתקשורת, בגלל שאומר תומאס סואל, מאבחן תומאס סואל, הוא לא המציא את השיטה, הוא רק מזהה אותה, שכאשר מה שבוער לי זה חוסר השוויון בין בני אדם והעמים המדוכאים, אז הרבה יותר נכון בעיניי ללכת ולבטא את הכאב הזה באמצעות לכתוב הצגה. כאשר הרבה יותר בוער לי זה שהעם שלי, הציבור שלי לא מספיק חזק אל מול איומיו החיצוניים, אני אלך ואכתוב חוק. הוא אומר, זה גם האמצעים ולא רק הדרך. וכאן תמונה הטעות האופטית שעליה דיברתי קודם, והשגיאה שבבסיס ההאשמה של הציבור הימני, בכך שהוא לא מציע תוכנית. היומרה, אני עכשיו אכתוב הסכם, אקרא לו הסכמי אוסלו, וההסכם הזה יקרה, מאפיין את צורת חשיבה של אנשי שמאל. טוב. לעומת זאת האמירה, אני אבנה יישוב, והיישוב הזה ייכון לנצח עד שמישהו יצליח לתפוס מספיק אומץ כדי להוריד אותו, זאת חשיבה ימנית, ולכן אנחנו לא צריכים תוכנית מדינית סדורה, אנחנו פשוט צריכים ללכת ליישב את הגבעות ולהגשים את תפיסת העולם שלנו. טוב, זו הייתה האסטרטגיה של הימין באמת לאורך שנים. הנה, גוש קטיף, הוא ההצלחה הגדולה של האסטרטגיה הזו. עם כל הכבוד. עכשיו, שים לב מה קורה כרגע, זיו. כתוצאה מכך שאנחנו לא מסוגלים לשבת ולכתוב מה אנחנו מציעים במקום המדיניות של השמאל. מה שקורה כרגע הוא שהשר אולי היחיד שעושה משהו חשוב באמת, משמעותי באמת, עקרוני באמת, בממשלת הימין, הוא השר המנודה והמושמץ ביותר שמחמש כרגע את עם ישראל ומקים מאות כיתות כוננות בכל הארץ, בעוד שבתוך הקבינט שמנהל את המלחמה, הימין הישראלי ממהר להביא את השמאל שגרם לה. כן. ודואג למדר את בן גביר מן המקומות הללו, את אותו אחד שיש לו איזושהי חשיבה, הוא וסמוטריץ' אולי, כן, שיש להם איזושהי חשיבה אלטרנטיבית לזו של השמאל. והאלקטורט שלהם תמיד יתגרו את תפיסת העולם של השמאל. עכשיו תראה, המחשבה, אנחנו לא צריכים לתכנן תוכניות, אנחנו צריכים לרוץ וליישב, ההיגיון הזה פשוט התרסק באוסלו, התרסק בגוש קטיף, והוא נובע מכך שיש לימין הישראלי פחד גבהים. שים לב, ברגע שבגין עלה לשלטון ב-67, מה הוא עשה? רץ הביא את דיין כשר חוץ, רץ הביא את ויצמן כשר ביטחון, הותיר את כל המנגנון של השמאל על כנו, כי לא היה לו משהו אחר להציע. האסון הכי גדול שקרה לימין, זה שב-77 הוא עלה לשלטון, ולא יכול היה יותר להגיד מה לא, היה צריך להתחיל להגיד מה כן. כן. וכתוצאה מכך קיבלנו את חורבן סיני, ואת חורבן ימית, ואת מסירת, עד המילימטר האחר, השמאל לא העלה על דעתו לעשות דבר שכזה, אוקיי? ואת כל התהליך שפתח בהמשך את הסכמי אוסלו. הימין חייב להתחיל לייצר אלטרנטיבה מהותית.